שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שני פרקים קצת טכניים, מטריצות הפיכות ודטרמיננטים, חוזרים חזרה למרחבים הוקטוריים האהובים עלינו כל כך. והפעם, בפרק הזה, נעסוק בפונקציות בין מרחבים וקטוריים. אז תחילה נזכר במונחים שקשורים לפונקציות שישמשו גם אותנו. בואו נתחיל. אז הנה מה אנחנו יודעים על פונקציות. זו התאמה F בין קבוצה A לקבוצה B, נקראת פונקציה, אם לכל איבר מ-A מותאם איבר אחד ויחיד מהקבוצה B. ושימו לב שיש פה שני תנאים שצריכים להתקיים בשביל שנוכל להגיד שיש לנו פונקציה. לכל איבר מ-A, אחד ויחיד מ-B. לכל איבר מ-A מותאם איבר אחד ויחיד מ-B. לכל A, אחד מ-B. שני תנאים שצריכים להתקיים בשביל שנוכל להגיד יש לנו פה פונקציה. אנחנו מסמנים F, נקודותיים, A, חץ B. הפונקציה F לוקחת איברים מ-A ומתאימה להם איברים מ-B. לקבוצה A אנחנו קוראים תחום, ולקבוצה B אנחנו קוראים טווח. ל-F אנחנו קוראים כלל התאמה. כלל התאמה שלוקחת איבר בתחום ומתאימה לו איבר בטווח. כל פונקציה נקבעת על פי שלושתם. שינוי בכלל ההתאמה או בתחום או בטווח ישנה לנו את הפונקציה. לכל A ב-A אנחנו מגדירים F של A קטן שווה B קטן, כש-B קטן שייך ל-B גדול. האיבר A מ-A נקרא מקור, והאיבר B מהקבוצה B נקרא תמונה. בואו נראה רגע כמה דוגמאות עם המונחים שזה עתה דיברנו. בואו נסתכל על F מ-R ל-R שמוגדרת על ידי כלל ההתאמה 2x ועוד 6. F היא פונקציה שלוקחת איבר מהתחום R אל הטווח R הממשי, וכלל ההתאמה הוא 2x ועוד 6. נוסחה זו מתארת פונקציה, למה? כי היא מוגדרת לכל x בתחום, אפשר להפעיל אותה על כל איבר במספרים הממשיים, ומקבלים תוצאה שגם היא מספר ממשי. לכל x בתחום מותאם אך ורק איבר אחד בטווח. שני התנאים של פונקציה מתקיימים. לכל איבר ב-R מותאם רק איבר אחד בטווח. למשל, f של 7 שווה 20. אם במקום x נכתוב 7, 2 כפול 7 ועוד 6, מקבלים 20. אז אנחנו אומרים ש7 הוא מקור של 20, 7 הוא מקור של 20, או 20 הוא תמונה של 7. הנה עוד דוגמה. f מ-R ל-R שמוגדרת על ידי f של x שווה ל-x בריבוע. גם זה מתאר פונקציה. כל מספר שנציב פה נקבל רק ערך אחד, ואפשר להציב כל איבר מ-R, והתמונה תהיה גם היא ב-R, ולכן זו פונקציה מהממשיים אל הממשיים. במקרה הזה, 2 וגם מינוס 2 הם מקורות של 4. למה? כי אם נציב פה 2 נקבל 4, ואם נציב מינוס 2 גם נקבל 4. או 4 הוא התמונה גם של 2 וגם של מינוס 2. והנה עוד דוגמה. אם נרצה לומר שהנוסחה f של x שווה ל-1 חלקי x מתארת פונקציה, כבר לא נוכל להגיד ש-f הולכת מ-R ל-R, כי אם אנחנו לוקחים את התחום להיות R, אי אפשר יהיה להפעיל את f על האיבר 0, ולכן זה לא יתאר פונקציה. כדי לתאר פונקציה, אנחנו חייבים לבחור את התחום להיות R, הממשיים, ללא 0. כמובן, אפשר היה לבחור גם תחום אחר, אבל כל קבוצה שמכילה את ה-0 לא יכולה להוות תחום עבור הפונקציה, עבור f, כי אז היא לא תהיה פונקציה. אם ניקח קבוצה ללא 0, שנוכל להציב במקום x את המספרים, אז נקבל פונקציה. אז f תתאר פונקציה כשהתחום שלנו זה הממשיים ללא 0. כמובן שה-0 מונע מהתנאי הראשון של פונקציה להתקיים. אכן, כשנציב מספרים נקבל רק ערך אחד, אבל אנחנו רוצים להציב כל
a בתחום. ולכן התחום אסור לו לכלול את האיבר 0. כאן מתקיים למשל ש2 הוא מקור של חצי, או חצי הוא תמונה של 2, בדיוק אותם מונחים. הנה עוד כמה מונחים שקשורים לפונקציות שאנחנו נרצה להשתמש בהם. למשל, אם 0 נמצא בקבוצה b, אז האפסים של הפונקציה f מ-a ל-b הם. כלומר, שימו לב מה כתוב כאן. אני כבר יודעת ש-f היא פונקציה, כתוב לי, a זה התחום, b זה הטווח, אבל בטווח יש לי את 0. אז אני מעוניינת באפסים של הפונקציה. מה הם האפסים? קבוצת האפסים, נסמן אותה ב-K, זה כל ה-X'ים שנמצאים ב-A, כך כשאני מפעילה עליהם F, אני אקבל את ה-0 שנמצא ב-B. כמובן שזה מחייב ש-0 יהיה בקבוצה B. בואו נראה רגע דוגמה. בפולינומים אלו כל השורשים של הפולינום, כי אני רוצה לקחת f של x, כשזה פולינום, להשוות ל-0, זה בדיוק למצוא את השורשים של f. למשל, הדוגמה שלנו, f של x שווה ל-2x ועוד 6, זה פולינום ממעלה ראשונה, קבוצת האפסים, k, תהיה מינוס 3, זה האיבר היחידי שמקיים 2 כפול מינוס 3 ועוד 6 שווה ל-0. אם נסתכל בדוגמה השנייה שלנו, בפונקציה f של x שווה ל-x בריבוע, k שווה ל-0. המספר היחיד שייתן לנו 0 זה כש-x שווה ל-0. בדוגמה f של x שווה ל-1 חלקי x מתקיים שקבוצת האפסים היא ריקה. למה? כי למשוואה 1 חלקי x שווה 0 אין פתרון. אין לי x'ים שאם אני אציב אותם כאן אני אקבל 0. למרות, שימו לב, ש-0 שייך ל-b, כאשר b זה כל המספרים הממשיים. תזכרו, בפונקציה הזו, 0 לא היה בתחום, הוא לא היה ב-a, אבל הטווח נשאר כל r. לעומת זאת, למספר 0 כאן לא נוכל להגיע, לכן קבוצת האפסים של הפונקציה הזאת היא ריקה. הלאה, אם נבחר למשל את הפונקציה f של x שווה לסינוס x, עוד לא דיברנו עליה, אבל אם נבחר את f של x להיות סינוס x, נקבל שקבוצת האפסים זה כל האיברים מהצורה פאי t, כש-t מספר שלם. אלה כל האיברים שכשמחשבים את הסינוס שלהם, מקבלים 0. אז שימו לב שלפעמים בקבוצה k, קבוצת האפסים, יש לנו כמות סופית של אפסים, לפעמים יש לנו אין סוף אפסים, ולפעמים אין לנו בכלל אפסים. הקבוצה משתנה בהתאם לפונקציה שלנו. בואו נראה מונחים נוספים שאנחנו צריכים. התמונה של f מ-a ל-b, של הפונקציה f, שימו לב שמרגע זה ואילך, כולם יהיו פונקציות. אנחנו מסמנים את זה ב-im f, בא מהמילה image של f, התמונה של f, וזה כל ה-y'ים ב-b, כך שעבורם קיים x ב-a, שאם נפעיל עליו את f, נקבל את ה-y. אוסף כל האיברים ב-b, שיש להם מקור על ידי f בקבוצה a. זאת התמונה. למשל, בדוגמה f של x שווה ל-2x פלוס 6, התמונה היא r, כלומר כל המספרים. כל מספר ממשי שתיקחו, אפשר יהיה למצוא לו x, כך ש2x ועוד 6 ייתן את המספר שאנחנו רוצים. בדוגמה f של x שווה ל-x בריבוע למשל, התמונה זה r פלוס איחוד 0, כלומר כל המספרים החיוביים יחד עם 0, או מה שנקרא במילים אחרות, האי שליליים. בדוגמה f של x שווה ל-1 חלקי x, התמונה היא r ללא 0. 0 נמצא בטווח, אבל אנחנו לא נגיע אליו, לכן הוא לא נמצא בתמונה, הוא בטווח, אבל הוא לא בתמונה של הפונקציה. ובדוגמה f של x שווה לסינוס x, מה תהיה התמונה? התמונה תהיה כל הקטע הסגור מינוס 1, 1, כי כל מספר ממשי שנפעיל עליו את הפונקציה סינוס x, נקבל איזשהו מספר בין מינוס 1 ל-1, ולכן התמונה זה הקטע הסגור מינוס 1, 1.
פונקציות ממשיות מ-R ל-R אנחנו נוהגים להמחיש באמצעות גרף, כך אנחנו רואים איך הפונקציה מתנהגת. אנחנו נעזר כאן בתוכנת דסמוס בשביל להראות את הגרף של הפונקציות שדיברנו עליהן כרגע. הגרף בעצם זה אוסף כל הנקודות הסדורות מהצורה x, f של x, שאותם אנחנו מתארים במישור ומקבלים גרף. בואו נראה את הדוגמאות שלנו. f של x שווה ל2x פלוס 6, זה הגרף. קו ישר שחותך את ציר x וציר y בנקודות המתאימות. לא ניכנס לזה, זה לא קשור לענייננו. והנה f של x שווה ל1 חלקי x, איך נראה הגרף של הפונקציה, כלומר אוסף כל הנקודות x, f של x, ש-x נמצא בתחום, לכן x לא יהיה 0. הנה, הקו הזה והקו הזה, זה מה שקורה בחלק הממשי, וזה מה שקורה ל-x'ים השליליים. הלאה, f של x שווה לסינוס x, הנה גרף הפונקציה. מניחה שאתם כבר מכירים את הדברים האלה. ואחרון חביב שהיה לנו, f של x שווה ל-x בריבוע, הנה, זה גרף הפונקציה. ככה אנחנו מתארים את הפונקציות הממשיות, שהתחום והטווח זה r, או איזושהי תת קבוצה של r, לתוך הממשיים. הנה עוד כמה מונחים שאנחנו רוצים. פונקציה f מ-a ל-b נקראת חד-חד ערכית. מתי? בואו נראה מה זה אומר שפונקציה היא חד-חד ערכית. f נקראת חד-חד ערכית אם לכל x1 שונה מ-x2 ב-a, מתקיים ש-f של x1 שונה מ-f של x2 כמובן ב-b, כי f של x1 ו-f של x2 כבר נמצאים ב-b. אפשרות אחרת להגדיר את זה, אם f של x1 שווה ל-f של x2, ב-b, אז x1 שווים ל-x2 ב-a. אם הגענו לאותה נקודה, יצאנו מאותה נקודה. בואו נראה את הדוגמאות שלנו. הפונקציה f של x שווה ל-2x פלוס 6 היא חד-חד ערכית. למה? אם f של x1 שווה ל-f של x2, אם f של x1 שווה ל-x2, בואו נראה שבאמת x1 שווה ל-x2. בואו נציב, נקבל 2x1 ועוד 6 זה שווה ל-2x2 ועוד 6, נצמצם את 6, 2x1 שווה ל-2x2, נחלק ב-2, נקבל x1 שווה ל-x2. קיבלנו ש-f של x1 שווה ל-f של x2, גורר x1 שווה ל-x2, לכן הפונקציה שלנו היא חד-חד ערכית. כך גם בפונקציה f של x שווה ל-1 חלקי x, כי אם אני לוקחת שני איברים בתחום, שזה מספר ממשי ללא 0, ואם לוקחים x1 ו-x2 שהם לא 0, ומתקיים ש-f של x1, כלומר 1 חלקי x1, שווה ל-f של x2, כלומר 1 חלקי x2, מה אנחנו מקבלים? ש-x1 חייב להיות שווה ל-x2, פשוט תכפלו באלכסון, וזה מה שיוצא. אבל אם אנחנו מסתכלים על הפונקציה f של x שווה ל-x בריבוע, היא כבר לא חד-חד ערכית. למה? כי אני יכולה לקחת שני מספרים שונים, 2 לעלות בריבוע, מינוס 2 לעלות בריבוע, שניהם נותנים לי את 4, כלומר, f של x1 שווה ל-f של x2, אבל x1 ו-x2 לא שווים, האחד הוא 2 והשני הוא מינוס 2, לכן הפונקציה הזאת היא לא חד-חד ערכית. וגם הפונקציה f של x שווה לסינוס x היא לא חד-חד ערכית. כי למשל אני יכולה לקחת את 0 ופאי, שזה שני x'ים שונים, להפעיל עליהם f ולקבל את אותה תוצאה. f של x1 שווה ל-f של x2, אבל x1 לא שווה ל-x2. הנה עוד מונח, פונקציה שהיא על. f מ-a ל-b שהיא על. מה זה אומר שפונקציה היא על? בואו נראה. הפונקציה f נקראת על, אם לכל y ב-b קיים x ב-a, כך ש-f של x שווה y. כלומר, במילים אחרות מה כתוב פה? שהתמונה של f זה אכן כל b. בואו נראה בדוגמאות שלנו. 2x ועוד 6 היא על. למה? כי כל y שאתם תיקחו, לא משנה איזה y ב-r, שזה הטווח שלנו, תמיד אפשר יהיה למצוא x שיגיע אליו. איך נמצא? נחפש 2x1 ועוד 6 שווה ל-y שנתתם לי, נעביר אגפים ונקבל ש-x1 שווה ל-y מינוס 6 חלקי 2. לא משנה איזה y אתם נותנים לי, מצאתי לי את ה-x המתאים. ולכן כל y נמצא בתמונה. בפונקציה f של x ששווה ל-x בריבוע, זו כבר לא פונקציה על. למה? כי למשל, למינוס 4
אין x שיגיע אליו. אמרנו כבר שאפשר להגיע רק למספרים האי שליליים, כלומר, אם אני מחפש את x, כך ש-f של x שווה למינוס 4, אני לא אמצא, ולכן כל עוד הטווח שלי הוא r, אני לא אוכל להגיד שהפונקציה שלי היא על. כמובן שאם אני אשנה את הטווח למספרים האי שליליים, אז כן היא תהיה על. זה משנה לנו כמובן את הפונקציה. הפונקציה f של x שווה ל-1 חלקי x היא גם לא על, כי כמו שכבר אמרנו, 0 נמצא בטווח, אבל אין לו מקור, אין אף x, שאם נפעיל עליו את הפונקציה 1 חלקי x, נגיע ל-0, ולכן היא לא על. אבל, כמו שאמרנו קודם, גם כאן, בואו נגדיר פונקציה חדשה, נקרא לה g, מ-a ל-a, מי זה a? a תהיה הקבוצה r הממשיים ללא 0. עכשיו אם אני מגדירה את g להיות g של x שווה ל-1 חלקי x, עכשיו g היא כן פונקציה על. אבל f שהולכת מ-a בעצם, שזה r ללא 0, ל-r היא לא פונקציה על, ולכן f ו-g הן לא אותה פונקציה, אחת תהיה על והשנייה לא תהיה על. כמובן שהמסקנה אומרת שחד-חד ערכית ועל תלוי בתחום ובטווח של הפונקציה. בואו נראה דוגמה מסכמת. אנחנו נעשה לנו טבלה, יהיה לנו פה קריטריונים להשוואה, ושימו לב איזה פונקציות אנחנו נשווה. הפונקציה הראשונה f של x תהיה מ-r ל-r, מוגדרת על ידי f של x שווה ל-x בריבוע ועוד 1, והנה הפונקציה הבאה, נקרא לה h של x, היא תהיה מהמרוכבים אל המרוכבים, h של x תהיה שווה x בריבוע ועוד 1. אלו פונקציות שונות, בואו נראה מה דומה ביניהם ומה שונה ביניהם. אז הדבר הראשון שאנחנו בודקים זה תחום וטווח. כאן גם התחום וגם הטווח זה r, המספרים הממשיים, ואילו כאן גם התחום וגם הטווח זה c. אפשר להפעיל את הפונקציה על כל r ואת הפונקציה הזו על כל המרוכבים. כלל ההתאמה, מהו כלל ההתאמה? כאן אנחנו קוראים לו f, וזה יהיה x בריבוע ועוד 1, וכאן אנחנו קוראים לו h, וזה אותו כלל, x בריבוע ועוד 1, אבל אלה פונקציות שונות, תחום וטווח שונה, אלה פונקציות שונות, למרות שזה אותו כלל התאמה. הלאה, בואו נראה מה קבוצת האפסים. במקרה של f, קבוצה ריקה. אין לי פתרון למשוואה x בריבוע ועוד 1 שווה 0, לכן קבוצת האפסים היא ריקה, למרות שב-r יש 0, אף x לא מגיע לשם, ולכן קבוצת האפסים ריקה. מה קורה כאן? כאן i ומינוס i. קבוצת, יש לנו את ה-0, מי הם האיברים ב-c בתחום שמגיעים ל-0 של c בטווח, זה i ומינוס i. הלאה, תמונה, מהי התמונה של f? כל ה-x'ים ב-r, כך ש-x גדול שווה ל-1. למשל, אם נרצה להגיע לחצי, למרות שהוא נמצא בטווח, לא נצליח, כי x בריבוע ועוד 1 שווה לחצי, אומר ש-x בריבוע שווה מינוס חצי. טוב, אין לנו x'ים ממשיים כאלה. ולכן, בתמונה יש רק את ה-x'ים שגדולים או שווים ל-1. זה מה שיש כאן בתמונה. לעומת זאת, מה התמונה כאן? כל c, כל מספר מרוכב שתכתבו כאן, תעבירו את אחד לצד שני, תקבלו מספר מרוכב חדש, תוציאו שורש ריבועי, ואנחנו כבר יודעים שאפשר להוציא שורש ריבועי מכל מספר מרוכב, נקבל את התוצאה, ולכן הפונקציה הזאת, h, התמונה שלה היא כל c. בואו נראה אם הן חד-חד ערכיות. f של 1 שווה ל-f של מינוס 1 שווה ל-2, לכן היא לא חד-חד ערכית, יש לי x'ים שונים שהתמונה שלהם זהה, וכמובן שאותה דוגמה תשמש גם אותנו כאן, h של 1 יהיה אותו דבר כמו h של מינוס 1 וגם כאן נקבל 2, לכן גם h לא חד-חד ערכית. מה לגבי על? טוב, על, כמובן ש-f היא לא על, כי ראינו כרגע שהתמונה זה לא כל הטווח r, זה רק חלק ממנו, לכן היא לא על, אבל h היא על, כי התמונה זה כל c, ולכן h היא על, ואילו f היא לא על. זהו חברים, סיימנו לעבור על כל המונחים שאנחנו נרצה להשתמש בהם. ואם אתם טועים מה עשתה החללית הזאת מאחוריי,
בשיעור הבא אנחנו נגלה את התעלומה. תודה רבה לכם.